dam ha ya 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 em dig dig dam em dig dam em dig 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 dam ha ya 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 em dig dig dam em dig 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 em dig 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 dam ha ya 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 em dig dig dam em dig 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 em dig dam dam dig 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 dam ha ya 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 טוב לכם, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה המוטו של משה מונה רוזנבלום, המוזיקאי שהטביע את חותמו על המוזיקה. מונה רוזנבלום הטביע את חותמו על המוזיקה היהודית חסידית, ואך טבעי שהערב, זמן שמחתנו, מונה מארח אושפיזין, זמרים ונגנים שאוהבים לשמוח ולשמח.
פתחנו במחרוזת שירי שמחה שאיבד כמובן משה מונה רוזנבלום, והשתתפו בחבורה מיוצאי להקת הרבנות הצבאית, יחד עם הסולנים שמואל ברונר ונתנאל איקרי. הערב יש לנו גם תזמורת בהרכב מיוחד, ממש וקרף פזורנו, כפי ששרו פה עולים חדשים שזה מקרוב באו, בצד עולים ותיקים ונגנים ילידי הארץ, וביניהם נגן החצוצרה הסולן אברהם פלדר. ועכשיו, סוף סוף, אפשר להגיד לך, מונה, ערב טוב, מועדים לשמחה. ערב טוב, מועדים לשמחה. אז איך אתה מרגיש הערב בתור מערך? קצת נרגש מהמעמד. זה יעבור לך, אני מבטיח לך. אני רוצה להזכיר לך שאתה מארח. כן. אז מי האורח הראשון שלך הערב? אז האורח הראשון הוא ידידי, מורי ורבי, הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי, וראש אבות בתי הדין לתל אביב, יפו. אותך, הרב, אני לא אבקש לשיר, אם כי אני יודע שאתה מאוד אוהב לשיר. הפעם אני אבקש ממך לדבר. בבקשה. תודה רבה על ההזדמנות להתארח בסוכתך מונה, זמן שמחתנו, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. כך התחלנו את כל נדרי. אור זרוע לצדיק זה היה בימים הנוראים. ולישרי לב, אחרי שישרנו קצת את הלבבות בימים הנוראים, שמחה, בזמן שמחתנו. וזהו חג הסוכות, חג האסיף, שעליו נאמר סובה שמחות את פניך, אל תקרא סובה אלא שבע, כי יש שבע מצוות המטביעות את חותמן על החג הזה, חג הסוכות. הסוכה, ארבעת המינים, ניסוך המים, חבטת הערבה, והשמחה הזאת של ושמחת וחגיך והיית אך שמח. בסוכה ישנה מצווה מיוחדת שאותה אנו מקיימים עכשיו, ולה נייחד כמה מילים. מצוות האושפיזין, להתארח בסוכה, מי הם האורחים? שבעה מאבות האומה וראשיה. לפי הסדר הגילי, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון ודוד. לפי סדר האריזל, זה מקובל, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. יוסף לפני הסוף. למה השבעה האלה? מה הם שבעת האושפיזין? על פי מה הם נבחרו? ומי שבירך יש דוד ושלמה. כאן בסוכה הוציאו את שלמה, הכניסו את יוסף. איזה מין הרכב זה שבעה ימים, שבעה אושפיזין אלה? המשותף לכולם, כולם נדדו. וכמה זה סמלי לנו שנדדנו מדירת קבע לדירת ארעי בסוכות. אברהם נודד, לך לך. יצחק בזמן הרעב וילך לגרר. יעקב קום ברח לך אל לבן אחי חרנה. משה ואהרון 40 שנה נודדים. יוסף נמכר לעבד מצרימה. דוד נרדף על צוואר מימי שאול ועד לברזילי הגלעדי. ולכן אנחנו באים ואומרים להם, אושפיזין יקרים, אתם שתאמתם את טעם הנדודים, אתם הרי מבינים לרחשי ליבנו. אנו עם שמקל הנדודים לומש מידו, נע ונד היינו בארץ. בואו אלינו, לאותה דירת ארעי שלנו, תנו לנו מברכתכם, היו לנו מליצי יושר, ובואו עמנו לא רק בחג הפסח כשהכל מבריק ונוצץ כל דכפין ייתה ויכול, גם בדירת ארעי יש לנו מה לחלק איתכם, בואו ושמחונו בשמחת החג. אני האורח הראשון שלך מונה. ומי השני? עם האורח הבא שלי עשיתי כברת דרך ארוכה. זה התחיל בנחלי רון, כשהיינו צעירים בני 17 בישיבת נחלים, וזה המשיך דרך מקהלת הרבנות הצבאית, להקת שלהבת, הופעות וכו'. אני שמח לארח אותך כאן אצלי בסוכה, דודו פישר. לפני שניגש לשיר הבא, יש לנו איזה בעיה קטנה בקשר לשיר הבא שאני עומד לשיר. ויאל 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 לבית הגדול, ויאל לבית הגדול והקדוש שנקרא שמחה עליו. ויאל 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 לבית הגדול, ויאל לבית
הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו רחם נחתן נחתן השם אלוקינו על ישראל עמך על ישראל עמך רחם נחתן נחתן השם אלוקינו על ישראל עמך על ישראל עמך על ישראל עמך רחם נא. ישראל זוהר הוא לא רק נגן בתזמורת הפילהרמונית הישראלית. ישראל זוהר הוא קלזמר שיורד אל הקהל ויודע לעשות שמח, ואת זה אני אוהב אצל ישראל זוהר. ישראל, בבקשה. בשמחת החוגגים עולה מעלה מעלה. בואו נשתתף כולנו יחד איתם בריקוד הפאץ' פאץ' פאץ'. אתם לא יודעים מה זה פאץ' פאץ' פאץ'? פאץ' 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 זה שלוש מחיאות כפיים, שלוש ריקיות ברגליים ומעל הכל שלוש קריאות חזקות שתזוז התקרה הזאת. פאץ' פאץ' פאץ', כולם איתי, פאץ' פאץ' פאץ', חסידי, אמיתי, ממירון. מילים מתוך ספר ישעיהו, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. הלוואי והתקיימו דברי הנביא. ולביצוע השיר הבא אני מזמין את החזן הצבאי הראשי, את ידידי אריה בראון. Goy el goy ferre